טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו לומדים כבוד קדושת אדמו"ר האמצעי, קודש הקודשים, שער הייחוד, פרק מ"ד, שיעור שני. אנחנו אתמול התחלנו את השיעור הזה. אז אמרנו ככה, אז אמרנו שיש, הקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם במידת הדין, הוא באמת ברא אותו במידת הדין. והצדיקים, הם, בגלל שהם צדיקים גמורים, הם נידונים לפי מידת הדין ומצליחים לעמוד בזה. מה שאין כן אנחנו, שאנחנו לא יכולים לפי מידת הדין, אז אותנו הקדוש ברוך הוא שופט, הוא ראה שאין העולם מתקיים, שיתף בו מידת רחמים. זה היה אתמול. כמו לפי תורה אור בראשית בקדמאין, שהוא הרצון הקדום, היינו הרצון שבמחשה כבר הקדומה, אולי נקרא בחינת אלוקים, בחינת הצמצום, והתחלקות לפי מאמר הזל, זה בראשית נמי מאמרו, שהוא בחינת מאמר סתום במחשבה הסתומה, עד גם בחינת מחשבה פשוטה ועצמית כנל, וכידוע עד אלוקים אותיות מי אלה, שיש פסוק, שהוא בחינת התחלקות מי ברא אלה. אז מי אלה זה אותיות אלוקים. כולי. ואלוקים מילה בינה ומחשבה סתימה דאריך ואה כולי, ואלוקים תתה בחינת מלכות ותבונה ולאה כולי. כמו שכתוב בזוהר, ולב היומר אלוקים, אין לב שבילין. ומתפתחים בבינה שכולן בחינת מאמר סתום דדיבור שבמחשבה, שמזה נעשה מחשבה שבדיבור, דמלכות שנקרא מאמר פתוח כמו שהתבהר בעניין מם סתומה ומם פתוחה. טוב, בוא נתחיל בעזרת השם לנסות להבין מה כתוב. אז כתוב כתוב בתרגום בראשית בקדמאין. מה זה בקדמאין? בראשית, זה הבראשית של התורה, המילה הראשונה בתורה, בקדמאין. אז התרגום שלה לארמית זה בקדמאין. מה זה? שהוא הרצון הקדום. מה זה הרצון הקדום? זה הרצון שעלה בעצמות לפני הרצון שעלה בעצמות לפני שהוא בכלל היו עולמות. אז הנה, שהוא הרצון הקדום, היינו הרצון שבמחשבה הקדומה, זו המחשבה הקדומה, זה בבחינת מה שהקדוש ברוך הוא החליט במחשבה שלו, כביכול שיותר מאוחר יהיה עולמות. עכשיו, איך נקרא הרצון הקדום, או למה שווה הרצון הקדום? הרצון הקדום שווה לבחינת אלוקים. זאת אומרת שברגע שהוא החליט שיהיה עולמות, אז זה כאילו כבר צמצום אפילו באצלו בעצמו. בחינת אלוקים. אז הוא אמר לנו שראו מי ברא אלה, ומי אלה זה אותיות אלוקים. ברא, זאת אומרת שעלה עדיין במחשבה העליונה שעוד בכלל לא היו עולמות. זה נקרא בחינת אלוקים, בחינת הצמצום והתחלקות. זאת אומרת שברגע שהוא החליט, קדוש ברוך הוא השתבש מלאה, שיהיה עולמות, זה כבר צמצום לגביו. לפי מאמר הזל, זה בראשית נמי מאמר. הרי יש, כתוב, יש 10 מאמרות שבהם נברא עולם, אבל כתוב רק 9 פעמים, ויומר אלוקים. בראשית, אז מי הוא העשירי? אז חזל אמרו לנו שהמילה בראשית זה גם מאמר. זה מאמר שכולל את כולן. נמי מאמר הוא שהוא בחינת מאמר סתום במחשבה הסתומה. אז היות ואנחנו מדברים פה בעצמות, אז לכן המאמר הזה של בראשית, שהקדוש ברוך הוא החליט שכשיצא עולמות, אז יהיה עולם,
חג שמח לכולם וברוכים הבאים לכולם. דבראשית נמי מאמר הוא שהוא בחינת מאמר סתום במחשבה הסתומה. המחשבה הסתומה זה הרצון הקדום. אז לכן זה נקרא מאמר סתום, כי זה נמצא בעצמות. עד גם בחינת מחשבה הפשוטה והעצמית כנ"ל, וזה עוד יותר גבוה מזה, זה המחשבה הפשוטה העצמית של הקדוש ברוך הוא. וכידוע, דאלוקים אותיות מאלן, שתי האותיות מי, את שתי המילים מי אלה, אפשר לבנות מזה את השם אלוקים, כמובן באות ה'. וזה פסוק מפורש, שהוא בחינת התחלקות מי ברא אלה, מי, הקדוש ברוך הוא, אבל איפה זה עלה? לא במחשבה הקדומה ועוד למעלה מזה, ברצון הפשוט. ואלוקים מילאה בינה ומחשבה סתימה דאריך ואק. אז זה כבר החזק שזה כבר יורד משם. אז יש, אמרנו לכם שיש שמות השם, וכל ספירה יש לה שמות שלה. אבל יכול להיות אותו שם לספירות שונות, אז מה זה יראה? למשל, יראה לנו פה ככה, ששם אלוקים הוא יכול להיות בבינה ומחשבה סתימה דאריך של הצילות, ועוד יותר גבוה בבינה ומחשבה של אק. זה גם שם אלוקים שם, ותכף נראה שזה יורד המון, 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 אז זה נקרא אלוקים מילאה, שזה בינה ומחשבה סתימה שבאריך, הכתר של אצילות ובאק. ואלוקים תתאה, בחינת מלכות דתבונה עולה, אז שם אלוקים שהוא עליון, זה בבינה ומחשבה סתימה דאריך של הכתר ושל אק. ושם אלוקים שהוא בבחינה תחתונה, איפה הוא נמצא? בבחינת מלכות דתבונה עולה. אז אנחנו רואים שאותו שם אלוקים, אבל הוא מופיע לנו במקומות שונים. כמו שכתוב בזוהר, ולב היומר אלוקים אין לב שבילים. למד ב' ויאמר אלוקים הם לב שבילים. אז אנחנו יודעים שיש לנו לב נתיבות חוכמה. לב נתיבות חוכמה אלה יוצאות, דיברנו מזה, למדנו על זה. זה יוצא מהחוכמה לבינה. ובתוך הבינה זה יתחיל להתפתח. מתפתחים בבינה שכולן בחינת מאמר סתום. למה זה מאמר סתום? כי זה עדיין במחשבה. מה אתה חושב? רק אתה יודע. מי שמולך לא יודע. ראש ברוך הוא גם יודע, אבל מי שמולך לא יודע. אבל אמרנו שיש מחשבה שבמחשבה, דיבור שבמחשבה, מעשה שבמחשבה. רק שנייה, בבקשה. הלו? הלו? תודה רבה, אתה רוצה את המספר? כן. רגע. למטה יש מספר ארוך. כן. 887. כן. 90. כן. 247. בסדר. אז אחרי שאת קונה בזה, לא לזרוק את הכרטיס, לשמור אותו, כי זה כרטיס נטען. שיהיה חג שמח. חג שמח, כבוד הרב. תודה רבה. כן, אז אמרנו שהלב נתיבות חוכמה הם אחרי זה מתפתחים בבינה, שכולה בחינת מאמר סתום דדיבור שבמחשבה, אז איפה זה נמצא? בדיבור שבמחשבה, יש מחשבה שבמחשבה, דיבור שבמחשבה, מעשה שבמחשבה. מי שרוצה להבין את זה ולא היה בשיעורים הקודמים, מסתכל בשיעורים הקודמים. שמזה נעשה מחשבה שבדיבור. מי ה... דיבור שבמחשבה, שמי שזוכר, שלמדנו, אז זה לאה, וזה נעשה מחשבה שבדיבור במלכות שנקרא מאמר פתוח. אז מאמר פתוח, וזה מחשבה שבדיבור, זה ברחל. אז מי שלמדו איתנו את השיעורים הקודמים, אז זה מסתדר לו
כל הפאזל. כמו שהתבאר בעניין בחינת מ' סתומה ומ' פתוחה. טוב, עד כאן אנחנו לומדים את האדמו"ר האמצעי, ועכשיו אנחנו טיפה נתוועד על היות והיום היה, היום היה היורצייט של כבוד בשעת אדמו"ר המוערש, לכתחילה הריבר של חב"ד, אז אנחנו טיפ-טיפה נתוועד עליו, כי פשוט אתם יודעים, בערב חג יש מלא מלא דברים, אז בואו נראה רק רגע ברשותכם. בסדר, אז רק רגע אני אמצא את זה. טוב, אז הנה, זה משהו ש... רגע, שנייה, נפתח את זה לכם. אם זה לא נפתח. רגע. מה קרה פה? טוב, הנה. למה אני לא רואה את זה? של הטכנולוגיות האלה. בסדר. אוקיי, אתם רואים את הלוח, תכתבו לי בזה. בסדר, אוקיי. אז מה קורה פה? בסדר, יוסי. אוקיי, תודה. אז ככה, את זה, זה סיפרנו לכם כבר. הרבי המוערש היה, הרבי המוערש היה קודש הקודשים, הוא היה נשמת שמואל הנביא ששקוי כמשה ואהרון, והוא לא היה בין ה... הוא היה בין האחרון של הצמח צדק, ולכאורה בכלל הוא לא היה צריך לקבל את ה... את, ה, את הנשיאות, בכל אופן הוא קיבל. עכשיו, זה כבר למדנו באחד ההתוועדויות, אני חושב, או לפני שנה, או לפני שנתיים, לא זוכר כבר, היה לו בן. מי קיבל את הנשיאות אחרי הרבי המוערש? הרבי הרש"ב, רבנו שלום דובר, שניהם קודשי הקודשים. אבל תראו פה פלא, היה לו בן לרבי המוערש שנפטר בגיל 8. ומי זה היה, של מי הייתה הנשמה הזאת? קראו לו הילד הרב הקדוש סנדר, קראו לו סנדר, הבן של קדושת אדמו"ר המוערש, ומי הוא היה? הנשמה
לא פחות ולא יותר של אדמו"ר הזקן. ילד נפטר בגיל 8. אז הנה, אדמו"ר הרש"ב, כבוד בשעת אדמו"ר הרש"ב, קודש הקודשים, סיפר כי אחיו הגדול, הגאון הצדיק רב אברהם סנדר, היה מופלא בחושים ובעל מוחין ומידות. תראו איך קוראים פה לילד שנפטר בגיל 8, אז זאת אומרת שלפני גיל 8, קראו לו, תסתכלו איך קוראים לו, הגאון הצדיק, הרב אברהם סנדר, שהיה מופלא בחושים ובעל מוחין ומידות. הוא נפטר בהיותו בן 8, ומי אמר עליו שהוא האדמו"ר הזקן? לא פחות ולא יותר, הצמח צדק, הסבא שלו, אבא של הרבי המוהר"ש, שהילד הצדיק, הרב הקדוש אברהם סנדר, היה את נשמתו של האדמו"ר הזקן. כשמלאו לילד 4 שנים, למד איתו הצמח צדק משניות, אברהם סנדר היה מדקדק כל מה שנאמר בגמרא, היה תמים. לא הבין כלל מה פירוש לשחק, היה תמיד עסוק בלימוד ובתפילה. בשעת הסתלקותו נחקו אדמו"ר הצמח צדק, אדמו"ר מוהר"ש ואחיו, וראו אז ממנו דברים נפלאים. יישוב הדעת שלו בעת ההסתלקות, ילד בן 8. כולם השתוממו ממוחין דגדלות שלו בעת הסתלקותו, אמר אדמו"ר הזקן, אמר, אדמו"ר הזקן קרא לי לבוא אליו. ביקש להלבישו בגדי שבת, התפלל מנחה בשמחה, ואחרי עלינו לשבח אמר שמע ישראל, ויצא נשמתו בהשם אחד. עכשיו יש פה עוד סיפור מדהים מהאדמו"ר האמצעי, אבל זה ראינו, מהאדמו"ר המוהר"ש, כבוד קדושת אדמו"ר המוהר"ש, קודש הקודשים. ואת זה קרה המון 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 פעמים אצל הרבי שלנו, המון. אז הנה, ידוע שאצל הנשיאים, בפרט שמעתי שאצל כבוד בשעת אדמו"ר המוהר"ש, קודש הקודשים נשמתו עדן, הנה בעת אמירת המאמר היה אומר מילות בודדות שהיו שייכות רק לאנשים פרטיים מן השומעים. וכל אחד ואחד היה שומע רק השייך אליו. אלא שכבוד בשעת אדמו"ר הרש"ב, נשמתו עדן ביקש את אביו שהוא ישמע גם את כל המילות הנ"ל, וניתן לו. כך שמעתי מכבוד בשעת קוראים חמי אדמו"ר, הרי בקודש הקודשים, הרי באריאץ. אתם שומעים איך זה עובד אצל הרבאים? הם מדברים, מה שמישהו רק אחד צריך לשמוע הוא שומע, וכל הקהל, אלפים, לא שומע. ויש אין סוף סיפורים מהרבא שלנו, שהוא מדבר לקהל, מישהו אחד שומע משהו שהרבא אומר, ואחרי זה הוא בודק אם אלה שהיו לידו לא שמעו שום דבר, כי זה היה מיועד רק אליו. ככה שאין טבע אצל הרבאים, הם שולטים על הטבע. יש עוד סיפור אחד שאני מחפש, אבל כרגע... טוב, אז עד כאן להיום. ויהי רצון לפני אבינו מלכנו אב הרחמן ואב הרחמים שיגאל אותנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד ממש עכשיו. ויחזיר את החטופים בריאים ושלמים בנפשם ובגופם לביתם לשלום בשנייה זו כדי שיהיה יתגדל ויתקדש מרבה. למעני אעשה. ירפא את כל הפצועים באופן של מעמד הר סיני, ויחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים לביתם שלום את כל האזרחים, וישמיד את כל אויבי ישראל באשר הם, כל מקום שהם, יותר מדי הגויים מרימים את הראש שלהם. ושכל מי שלא נשוי, שקדוש ברוך הוא יחתן אותו עוד השנה,
ולא להיבהל מזה שעד היום היו עיכובים, בעזרת השם הישועה הקרובה. ומי שאין לו ילדים, שקדוש ברוך הוא ייתן לו, ומי שיש לו, שייתן לו נחת חסידים מהם, שכולם יגדלו לתורה, לחופה ומעשים טובים, חסידים, יראי שמיים ולמדנים, ויסוד. זה, כולם יהיה שלום בית מושלם, כולם יהיה פרנסה באופן של השירות, וכולם יהיה בריאות מושלמת, ומי שזקוק לרפואה שלמה, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו לא על ידי המלאך רפאל ירפא אותו. וכל מי שזקוק לישועה פרטית שיהיה לו, ושום מעוברת לא תפיל את העובר שלה, וכל העוברות תלדנה זרע חי וקיים, בקלי קלות כתרנגולת. וכולנו נזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלנו מתוך בריאות איתנה, נחת חסידים מהילדים, בלי פיליפינים, בלי כיסאות גלגלים ובלי טיטולים. משיח עכשיו, חג שמח, בשורות טובות, אך טוב החסד, כל ימי חייכם, כל הברכות שבתורה לכל המשפחה.